אז אם הכל כלום, אז באמת אין משיח ותקטען, ואין משיח ותייש. עוד אין משיח ו... לא משנה, תקשיבי, אני אמרתי דבר אחד, היא צריכה לדעת שתמיד הרגשות, שכל זמן שהיא יודעת שהיא קיימת, תמיד הרגשות שלה יכולים להשתנות, זה הסיפור. זה השורה התחתונה. בשורה התחתונה, כל זמן שאת יודעת זה אני, זה לא אני, זה אומר שיש לך שכל, זה אומר שאת יכולה לפרש את הדבר לפה ולפה, וזה אומר שהרגשות שלך יכולים להשתנות. אם לא תדעי שאת קיימת, ממילא אין מי שירגיש, אין מה שירגיש, אין שאלה. שזה המצב בעצם שזה כבר רצוי? לא, זה עוד אופציה. אין רצוי, לא יודע, לא רצוי. שום דבר, זה המצב, אבל לא רצוי. השאלה רצוי למי? במידה ואני רוצה להימנע מתנודות רגשות. אם את אומרת אני רוצה להימנע, אז נלך קצת אחר. מה יוצר את הרגשות? ההבנה. מה יוצר את התנודות של הרגשות? השינוי של ההבנה. מה יוצר את השינוי של ההבנה? השכל שמבין ככה וככה, מבין ככה וככה. אז צריך להביא את השכל למצב שהוא לא יבין לא ככה ולא ככה. שהוא יצם ושהוא יצם. הקצה של השכל, זה מה שאני... כן, כאילו מחוץ אפילו בכלל, לא בקצה, אפילו בחוץ. איך? על ידי שאתה לוקח משהו ומנסה להבין אותו באופן מוחלט. זה מה שהסברתי לה קודם. את עכשיו, דוגמה, מצב רוח שלך משתנה לפעמים. לגבי מה? נגיד לגבי מה? לגבי העבודה שלי. אוקיי, יום אחד את חושבת איזה טוב שאני פה, יום אחד איזה רע שאני פה, יום אחד וואלה, לא יודעת אם זה טוב או רע. נכון? יפה. עכשיו, מה שקורה, את צריכה לשבת עם עצמך, את צריכה לשבת עם עצמך ולשאול את עצמך האם זה טוב שאני בעבודה הזאת או לא טוב שאני בעבודה הזאת. עכשיו, לאיפה המהלך הזה יוביל? הוא יוביל ל... זה גם טוב, זה גם לא טוב, נכון? ואז יום אחד שתתעוררי עם המחשבה שזה טוב, זה טוב, אפילו מה עושים? את צריכה להגיד האם זה טוב או לא טוב, אבל לא להסתפק בתשובה שהיא לא מוחלטת. ואת תגיד, אני חייבת לפצח, בסוף, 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 זה טוב או לא טוב, ואני לא מוכנה למצוא תשובות ככה. אני רוצה עד הסוף לגלות, אם זה טוב או לא טוב. בואי, את רוצה נעשה דוגמה? למה את חושבת? נעשה דוגמה קצת. למה את חושבת שהעבודה שלך טובה? רק תזוז טיפה לשם. אוקיי, למה את חושבת שהעבודה שלך טובה? בואי נעשה למה היא טובה, למה היא רעה? מעניין. אוקיי, למה את חושבת שהיא רעה? כי היא קשה. כי היא קשה. מה, אוקיי, איזה שתי הנחות סמויות עכשיו? אז אם את קמה בבוקר אומרת, אני רוצה עניין בחיים, איזה כיף, עבודה מעניינת, אם את אומרת אני לא רוצה קשה, איזה רע, עבודה קשה, נכון? עכשיו, מה שני הקיבונות המחשבתיים שלך, שמעניין זה טוב ושקשה זה רע? בדיוק, את צריכה להגיד, לא, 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 אני נגמר לי מהתיאוריות, נמאס לי מהתיאוריות האלה, אני רוצה לדעת, מעניין זה טוב או רע, קשה זה טוב או רע, מבינה? ללכת עוד צעד אחד אחורה. אז את תמצאי, אם את תעשי את זה, תגלי שמעניין זה גם טוב. שנייה, אם את תעשי את זה, תגלי שמעניין זה גם טוב גם רע, קשה זה גם טוב גם רע. ואז אם תתעוררי עם זה שחושב שמעניין זה טוב, אז זה טוב, מעניין זה רע, זה רע. אוקיי, אבל לא, זה גם לא מספיק טוב. אם את רוצה שהמצב רוח לא יתחלף יותר, תגידי לא, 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 לא מקובל עליי שזה גם טוב גם רע. אני רוצה לדעת למה זה טוב, למה זה רע. עוד אחד אחורה, עוד אחד אחורה, עוד אחד אחורה, עוד אחד אחורה, עד שתגיעי למה שאת הכי בטוחה, למה בסוף תגיעי, אם אני רוצה את זה טוב, אם אני לא רוצה את זה רע. זה בסוף, בסדר? בסוף, אם מחליט אם זה טוב או רע, מה שאת רוצה, אם את רוצה זה טוב, לא רוצה זה רע. אז אחי, עוד צד אחד אחורה, מי אמר שאם אני רוצה את זה טוב, אמר שאני לא רוצה את זה רע? ותתי לי ספק, עוד ספק, עוד ספק, עוד ספק, עוד ספק, בסוף מה יקרה? בסוף לא תדעי אם זה טוב או רע. ואם לא תדעי אם זה טוב או רע, אז מה תרגישי לגבי העבודה? קו ישר, הבנת? לגבי הכל תרגישי. נכון, נכון. עוד פעם, כשאת קמה בבוקר ואת חושבת שלעבוד זה טוב, זה כי את מאמינה שמעניין זה טוב, ואז את אומרת, מאחר שהעבודה נתפסת כמעניינת, אז היא טובה. ואת מאמינה שלעבוד, שקשה זה רע, ואז מאחר זה זה רע. אבל את צריכה להגיד, לא, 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 לא מקובל עליי. אני רוצה לפצח אחד ולתמיד, האם קשה זה טוב או רע? האם מעניין זה טוב או רע? בסוף, וכל דבר שיקפוץ לך, מה יקפוץ לך? מה את חושבת, שקשה זה רע? למה קשה זה רע? כי? עכשיו תגידי לי, כי משהו אחר הוא רע. והקשה מוביל אליו, נכון? למה קשה זה רע? כי קשה זה... אין לי יותר... כי את לא רוצה אותו, בסדר, מספיק טוב. ואם את לא רוצה אותו, ולא נעים זה רע. זאת אומרת, בטוחה שלא נעים זה רע. ואם לא נעים זה רע, אז קשה זה רע. ואם קשה זה רע, אז עבודה זה רע. ולמה מעניין זה טוב? כי זה נעים, נגיד. אז אני בטוחה שנעים זה טוב. אז אם נעים זה טוב, אז מעניין זה טוב. ואם מעניין זה טוב, אז בסדר?
וזה לא מספיק טוב, צריך ללכת לשורש. מי אמר שנעים זה טוב? מי אמר שלא נעים זה רע? עוד. עד שבסוף את וואלה לא יודעת. אין לי מושג אם זה טוב או רע. יכול להיות שנעים זה טוב, יכול להיות שנעים זה רע, יכול להיות שנעים... לא יודעת. אין לי מושג. ואם את בחוויה כזאת, אז מה את מרגישה לגבי העבודה? קו ושם. זה יכול להשתנות לך פתאום. מתי זה יכול להשתנות? אם את חוזרת לפה, לשיפוטיות, אז בשיפוטיות יום אחד יקפוץ על כך, אבל אם את יוצאת מהשיפוטיות, אז זהו, זה סטטי. אז איך היא מחליטה אם יישאר או לפרוש מהעבודה? מטבע? היא לא צריכה להחליט. לא, אם היא חושבת שזה ניטרלי, כבר אין לה את השאלה איך להחליט. היא לא צריכה להחליט. אז נשאר סטטי. מה אתה אמרת? איך היא תחליט? נכון? ואתה בעצם מתכוון לשאול איך תחליט אם לעזוב את הלימודים או לא, נכון? זה בעצם השאלה. נכון. אם זאת השאלה. איך אני יודע זאת השאלה? כי פעם קודמת שאלת את זה. נכון. יפה. עכשיו זה מאוד פשוט. השאלה, אתה אומר, אם אני אבין שזה שווה, אז לפי מה אני אחליט מה לעשות? אבל זה לא נכון. כי אם תבין שזה שווה, לא תשאל מה לעשות. אתה קום בבוקר, אם הרוח תנשוב לשם, תלך לשם. תנשוב לשם, תלך לשם. השאלה לא תהיה לך. השאלה... האם לעזוב את הלימודים או לא, מאיפה היא מגיעה מאיזה מקום של... טוב או רע. שיש לי הבדל בין ללמוד ללעבוד. אבל אם אין הבדל, אז אין שאלה. נגמר השאלה גם כן. ואז אתה תחזור לשכל, אז תהיה לך שאלה. האם לעבוד או ללמוד? שאלה. ואז אתה לא תמצא לזה תשובה מוחלטת. אז אתה תתייסר מזה שאין לזה תשובה מוחלטת. אז אתה תבוא ותגיד, אני מתייסר מזה שאני תשובה מוחלטת, ואז אגיד לך, תסתכל, אתה רואה איזה שווה. השווה מציל אותך מההתייסרות שאין תשובה מוחלטת. ואתה, יש לו התלבטות האם לעזוב את הלימודים וללכת לעבוד, או להמשיך את הלימודים, או לעבור מקצוע, יש לו התלבטות. ולצערו הרב, אין תשובה מוחלטת. כל מה שהוא לא יעשה. גם צריך לרדת לשורש. אלא, זה אני אומר לך, אני אומר, זה בדיוק מה שאני אומר. לצערך הרב, או לצערו הרב של כל אחד, אין פתרון מוחלט לשאלה אם לעשות ככה או ככה. נגיד בבורסה, אף אחד לא יכול להגיד לך, תמכור, תקנה. אתה לא יכול, אז אולי פתאום יהיה הפוך. מה אתה יודע? אף פעם אתה לא יכול להגיד, חבל, כאילו, אתה אף פעם לא יכול להיות סגור על עצמך, ברגע ההחלטה, אתה אף פעם לא יכול להגיד, זה טוב או רע. נגיד שאתה מכיר מישהי, לדוגמה, אתה תמיד אומר, אולי אני מוותר על מישהי אחרת, אולי אני אחכה, אני אכיר על מישהי. הדרך המילות מהפרדוקס הזה של חוויית ההחמצה, יש רק דרך מילות אחת. על ידי שאתה הולך פנימה ומגיע למקום שזה שווה. וואלה, לא משנה לי. כי מהמקום שזה משנה לי, אין לזה פתרון. אתה תמיד, אתה תמיד בחוות, תחפש שאתה מפסיד משהו. אין לזה פתרון. באמת כל האנשים אותו דבר. לא רק כל האנשים אותו דבר, גם כל האנשים אותו דבר. גם כל הדברים אותו דבר. כן, מה אתה אומר? אז בעצם אם אתה עושה את זה פעם אחת, ואתה מבין שזה שווה, אם פעם אחת חווית, אם תראה. אם פעם אחת הבנת, אם פעם אחת הבנת שלא משנה על איזה כיסא אתה יושב בעבודה, אז אחר כך אתה יכול לבחור כיסא, אבל אם העיפו אותך או זה, תגיד רגע, אבל אני יודע שזה לא משנה. אבל השאלה לאיזה עומק הבנת. כי אם הבנת לראשון שזה לא משנה, עכשיו יש את המגן עליך בכל הדברים. ככל שזה יותר שרשי ככה. אם הצלחת להביא, אם הצלחת לחוות פעם אחת, רגע אחד, חצי רגע, אלפית רגע, בסדר? אם הצלחת פעם אחת, להתמלא בחוויה של אחד בחיים האלה, בזיכרון הזה, כי יכול להיות שחווית כבר פעם כשיפסו לך את הזיכרון, אוקיי? אבל אם בחיים האלה אתה תצליח לחוות פעם אחת את השווה, מה זאת אומרת את השווה? שמבחינתך לא תחווה שום רצון לשנות שום דבר, שמבחינתך לא תחווה את הרצון לשנות כי זה שווה, למה שאני אשנה? אבל אני אומר שום דבר, זאת אומרת מבחינתך רעידת אדמה, מה פועלת? זה שווה. הכל, לא משנה מה, שווה. כאילו מבחינתך, אתה אומר, זה הכי טוב, הכי רע, שווה. אם פעם אחת תחווה את זה, אז אחר כך שתבוא לפה לחיים, ותגיד, אני רוצה, לא רוצה, כן רוצה, זה כל הסיפור, אז יהיה לך יותר קל לשאת את הקונפליקט של, אני חווה החמצה, אני לא יודע מה לעשות, אני חווה ששם יותר טוב, אני חווה ששם פחות, אתה מבין? כי, מה שיהיה לך הגנה, רגע, אבל זה שווה, רגע, אבל זה שווה. אז אתה פשוט הולך. אז אתה הולך לפי מה שקורה, אני לא יודע לפי מה ש... כן, לפי מה ש... אתה תמיד הולך לפי מה שבא לך, ברוך. אבל אז אתה לא... אז אתה פחות סובל מההיפוך. כי אתה זוכר שזה שווה. זה כמו, נגיד לדוגמה,
שיש קסם שחותכים בן אדם, אוקיי? ואתה פחדת שהולכים לחתוך מישהו, אבל אמרו לך, בוא תראה איך עושים את הקסם, אוקיי? אז ראית שלא באמת חותכים אותו. או, למרות שזה לא כל כך נכון, בוא נסביר אחרת. אמרו לך, אתה יודע, אתה רואה שחותכים אותו, תעשה את הראש ככה, תראה שהוא מתחבא שם, בסדר? עכשיו, אז אתה נכנס למופע, ואז אתה... הוא נהנה מהמופע, וואלה, הנה, ואז אתה נלחץ לחווה כאילו חותכים אותו, אבל אז כל פעם שאתה נלחץ, רגע, זה לא באמת. כמו בסרט, כל פעם שאתה, לא, אז אתה מסתכל על הממיר, אתה אומר, זה רק בממיר, בדיוק, משהו כזה. יש לך איפה לברוח. יש לך לאיפה לברוח, אתה כאילו יש לך, כי בן אדם שרע לו, אין לו לאיפה לברוח, לאיפה יכול לברוח, מה יכול לעשות? הוא מרגיש שהולכים להרוג אותו. איפה הוא יכול לברוח מהחוויה הזאת? אין לו פתח מילות. אבל אם אתה, אבל אם פעם אחת ראית את הטריק, פעם אחת כאילו קלטת את הנקודה שמסתתרת שם, נקודה כזאת, אז כל פעם שיש לך איזה צרה שאתה לא מסוגל לשאת, אתה כזה מבט, אוקיי, יאללה, בוא נחזור. עכשיו בוא נמשיך את ה... נקודת תפיסה נוספת ש... נכון, זה תפיסה, חוויה, מה שתרצה. בעצם כל הייעוץ, נניח, אתה הולך לדעת על ייעוץ לימודים. זה כאילו פרדוקס, כאילו איך מישהו יכול לייעץ לך? אם לא היה ייעוץ לימודים, אם לא היה ייעוץ, לא, אני אסביר לך. אם לא היה ייעוץ לימודים, אתה יכול להגיד יותר קל לבחור מקצוע. מה עשו פעם? פעם לא למדו, גם פעם למדו. רק היה יותר קל, כי היה פחות אופציות. היית בסוף אומרים, טוב, תחליט. יאללה, בוא נחליט. אם לא, אני אולי נשנה, אולי נחליף. למה יש ייעוץ לימודים? ייעוץ לימודים יש מסיבה אחרת. כי אומרים לך, תגיד מה אתה רוצה, וביחס למה שאתה רוצה, נגיד לך מה מתאים לך. תגיד, אני רוצה להיות רופא, לך ללמד רפואה, אני רוצה להיות מהנדס, לך ללמד הנדסה. אבל איפה נוצרת הבעיה? שאתה אומר, אבל אני לא יודע מה אני רוצה. הבנתי שאם זה זה פה, אם זה פה, אבל מה אני רוצה? אני לא יודע מה אני רוצה. אני לא יודע אם אני רוצה לנוח או רוצה לעבוד, לא יודע. לא יודע אם אני אפילו רוצה לחיות או למות, עוד לך לנביא. אתה מבין? יש בן אדם שאחרי שהוא בדיוק לפני שהלכו להרוג אותו, הוא אומר, רגע, עכשיו החלטתי שאני לא רוצה למות. עכשיו נזכרת. אין לזה תקשיב, אין לזה תשובות מוחלטות. כל הזמן שאתה בשכל, יש היפוך. היפוך גורם לך שאף פעם לא תחווה שלמות. אתה לא יכול להיות שלם עם משהו, אתה לא יכול להגיד אני שלם בזוגיות, אתה לא יכול להגיד אני שלם בלבד, אתה לא יכול להגיד אני שלם בעבודה, אתה לא יכול להגיד אני לא שלם. אין מצב של אני שלם בזה, אין דבר כזה אני שלם בזה, אין דבר כזה. אם יש דבר כזה, זה מושתה שקרן טוב, אוקיי? וגם המספיק טוב, כן, באמת דבר כזה, אה? אז אתה רואה שלכם... 100% מהזמן אתה בחוסר שלמות. תקשיב, אין אפשרות שבן אדם יחווה משהו שלם. אין אופציה כזאת, שום מקום בעולם, אין אופציה. עצם זה שאתה אומר, זה אני, זה לא אני, אז אתה כבר לא בשלמות. זהו, יש משהו שאתה לא, לא שלמות, אין אופציה שלמות. לא משנה מה יספרו לך, אין שלמות. הדרך היחידה לחוות שלמות, ואם אתה מרגיש אומלל מזה שאין שלמות, דרך היחידה לחוות שלמות, להסתכל החוצה. למקום שבו אין הבדל בין הדברים, ואז שום דבר, הוא לא שונה משום דבר, אז אין חיסרון. אבל במקום שאין שום חיסרון, אז בהגדרה שלנו, אנחנו מגדירים את זה,